היום אנחנו לומדים סוכה דף כ"ה, השיעור היום מוקדש על ידי רינה גולדברג, לעילוי נשמת אמה, גיטל בת דוד, זכרונה לברכה. אמנו למדה במחזור הראשון של ישיבת הילדסהיימר בברלין, היא השחישה בשתי בנותיה אהבת לימוד תורה, ושנינו לומדות היום דף יומי עם הרבנית מישל. סיום הש"ס לנשים הייתה אחד מהאירועים הכי משמעותיים בחיי, ושמחתי לשתף בהדרן יחד עם נשים אחרות שסיימו את הש"ס. אנחנו עכשיו מתחילים. מתחילת דף כ"ה, היינו באמצע דיון בדברי רב אחא בר יעקב, שכל מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה אינה מחיצה. הבאנו כל מיני קושיות, וכל פעם ענינו שבעצם הם העמידו את החפץ, מה שזה יהיה, בהוצה ודפנה. אז גם עכשיו הם מביאים מקור, אנחנו בשורה שלושית, בכ"ה. תשמע, שבת בתל שהוא גבוה עשרה. אם מישהו קונה שביתה, שזה אומר, אם אני בשבת, אי אפשר לצאת יוצ... מהעיר יותר מאלפיים אמה, לכיוון, כן, לכל כיוון. אם אני רוצה לצאת יותר, אני יכולה לקנות שביתה, זה בעצם אומר, אני שמה אוכל ודברים במקום מסוים, ואני קונה שם שביתה, זה בעצם הופך לרשות שלי לשבת, ומשם יש לי אלפיים אמה מהמקום הזה. אז מה אם הוא שבת בתל, שהוא גבוה עשרה? עכשיו, אם אני שובת בתוך איזשהו מקום, אז יש לי את כל המקום לצטר בו. אז אם הוא שבת בתל, עכשיו, תל זה מקום בלי מחיצות, אבל בעצם אנחנו אומרים, אם זה גבוה, והוא גבוה עשרה, אז בעצם הצדדים של התל מהווים מחיצה, שזה אומר שיש לי את כל התל. בתנאי שזהו מארבע 400 עד בית צעתיים, כאילו שוב, יותר מבית צעתיים כבר אי אפשר להשתמש, כי אז, שוב, זה מקום שעם מחיצות, אבל המחיצות הן לא בשביל לגור בפנים, בתוך התר. אז לכן יש רק עד בית צעתיים. וכן בנקע שהוא עמוק עשרה, אותו דבר עם זה לעומק, והוא מארבע עמות עד בית צעתיים. וכן, וסוף סוף אנחנו מגיעים למקרה הרלוונטי לענייננו, וכן קמה קצורה ושיבולות מקיפות אותה. יש חלק מהשדה שק, שקצרו, ואז יש כמה שיבולות מסביב, שמאווים מחיצה והם גבוהים עשרה טווחים. מהלך את כולה וחוצה לאפיים ממה. בעצם יש את כל השטח של התל או הנקע או הקמה, ו... אז הוא יכול לצאת, בחוצה לה, סליחה, בחוצה לאלפיים על אמה, ומחוץ, אלפיים אמה מהגבולות מה, של המקום הזה. אף אגב דקא זוועתה שוב הם אומרים, למרות שהשיבולות נעים ברוח, זה ממש בעיה. אז אומרים, התמנמי דאבלי בהוצא ודפנה. בדיוק כמו שענינו עם כל שאף המקרים, גם כאן, אבי לה בהוצא ודפנה. עכשיו אנחנו מגיעים לאחת מהמשניות הכי מפורסמות במסכת, שלוחי מצווה פטורים מן הסוכה, כן? מי שהוא שלח מצווה, הוא פטור מהמצווה, זה מה שאומרים במילים אחרות, העוסק במצווה פטור מן המצווה, הרי הוא בדרך לעשות מצווה, ולכן אנחנו פוטרים אותו מסוכה. יש מחלוקת מאוד מפורסמת בין תוספות והר"ן כאן. תוספות אומר שלוחי מצווה, ובואו אולי נתחיל עם רש"י, שלוחי מצווה, הוכי בדרך מצווה. זה מישהו בדרך לעשות מצווה. כגון ללמוד תורה ולהקביל פני רבו ולפתור צפויים. זה כמה דוגמאות שרש"י מביא. תוספות מעלה כמה עניינים, ואחד מהם, מאוד מפורסם, הוא אומר, ותימא אני באמצע תוספות דיבור המתחיל שלוחי מצווה. אם יכולים לקיים שניהם, עמד פטורים. דעת הוא אדם שיש לו ציצית בבגדו ותפילין בראשו, מי מפטר בכך משאר מצוות. תוספות אומר, זה תמוה, כאילו, אם הוא יכול לקיים שניהם, כאילו, אוקיי, בסדר, אני בדרך ללמוד תורה, אבל מה, אני גם יכולה לישון בסוכה, או לשבת בסוכה, או לאכול בסוכה. <אז, <אז>, אז, אז למה הוא פטור? <אז> הוא אומר, אם נפטור אותו, הרי כל מי שיש לו ציצית או תפילין. ברגע שהוא לובש ציצית, מה, אז לא צריך לעשות מצוות? כי הוא באמצע לעשות מצווה? ואז הוא מצטט עוד דבר, שבעצם המודר הנעד מחזיר לו אבידתו, אף על פי דבהני לפרוטה, טוב, אני לא אכנס לכל הפרטים בעניין הזה, אבל אי כל זמן, שעבד... הוא בעצם שואל, אם כל זמן שאבידה בביתו, מיפטר מלמד על ריפטר לעני, אם כן שכיחי, טוב, אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל הוא בעצם אומר, אם אני מצאתי אבידה, ואני מטפלת באבידה עד שאני מוצא את מי ש... איבד, כאילו מי שאיבד לו, שנאבד לו האבידה. אז יוצא שאני מקיימת מצווה כל הזמן, ואם אני מגיעה הביתה, מה, אני לא צריכה לפתוח את הדלת ולתת לו כסף? אז כאילו הוא אומר, לא יכול להיות, ולכן הוא אומר, מצטט את הסוגיה שם, שוב, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל הוא טוען שאולי זה רק אם הוא באמצע לטפל באבידה, כשמישהו דופק בדלת. כאילו, בוא נגיד, הוא מוצא, כן, אז אם זה טלית של אבידה ושותחה לצורכה, כאילו, הרי... צריך לפתוח את זה קצת, שלא יהיה עובש, או אם זה בהמה שנותן לו מזונות, אוקיי? ואז מדברים, שזה מקרה שהגמרא דיברה שזה לא שכיח. אבל בעצם, הוא, לפי השיטה שלו, ולכן הוא אומר בעצם, צריך לומר דחננמי איירי בחיי גבנו, אם מתחדה בקיום מצוות סוכה, הווה מבט להם ממצוות. כאילו, אם הוא באמצע לעשות מצווה, והוא לא יכול לעשות גם וגם. אוקיי? Okay, כאילו באמצע מצווה, ואם כן, מי שלובש ציצית, יכול בהחלט ללמוד תורה, להתפלל, לעשות כל מיני מצוות, לתת כסף לעני, זה לא קשור. אז לפי תוספות, אם אפשר לקיים עוד ועוד ועוד מצוות, אז אפשר, כאילו לא, לא פתורה ממצווה בגלל שאת עסוקה במצווה. אם יש דרך לעשות את כולם, אז את חייבת לעשות את כולם. אבל, פי, אני קוראת לזה באנגלית אומרים בראוני פוינטס, כאילו זה מ, uh, מצופים, כשאני uh, גדלתי היו צופים כאלה, גרל סקאוטס, והיו אוספים, כן, כל מיני, כשעושים מעשה טוב אז מקבלים, כן, לא שהייתי מעורבת, אבל כולנו הכרנו את זה, בעצם זה, כן, מקבלים עוד ועוד, ואחי, מה המטרה של מצוות? לאגור הכי הרבה מצוות, זה מה שצריך. הרן אומר לו, לא, לא הבנת בכלל את עניין, כאילו לא שהוא חולק על אבל... תוספות, הוא בעצם אומר, העניין הוא אחר. העניין הוא, מה זה המטרה של מצווה? זה לעסוק במלאכתו של מקום. אז מי שמקיים מצווה, לא משנה איזה מצווה, okay, ואז צריך לדון, כאילו, מה, אז כל פעם שיש ציצית, צריך לעשות הבחנות בדיוק מה זה באמצע מצווה. אבל מי שבאמצע מצווה, אפילו אם יכול לקיים, אז בואו נגיד על מקרה שלנו, שלוחי מצווה, אולי הוא יכול בדרך. לעשות מצווה נוסף, כאילו להתפלל או ללמוד תורה או משהו כזה, כן? לא ברור איפה תפילה נכנסת לעניין, אז בואו ניקח את הדוגמאות של רש"י. הוא יכול גם, בואו נדבר על סוכה, הוא יכול, כן, הוא בדרך ללמוד תורה, הוא יכול לעשות מצוות סוכה, הוא יכול לישון בסוכה. אבל לפי הר"ן הוא פשוט לא חייב, כי המטרה של מצוות זה להיות עוסק במלאכתו של מקום. והוא כבר עוסק במלאכתו של מקום, כי הוא בדרך ללמוד תורה. אפילו מעניין, הוא בדרך, הוא אפילו לא עושה, אבל זה שהוא בדרך זה כבר משהו וכבר הוא פתור ממצוות. ויש, אז כל זה, כאילו מה שאומר ברקע זה מה זה המטרה של עשיית מצוות. האם זה לקיים עוד ועוד ועוד, או האם זה להיות עסוקה במצווה, ולא משנה כמה מצוות, כן, העיקר זה להיות עסוקה במלאכתו של מקום. מחלוקה מאוד מעניינת, אנחנו נמשיך הלאה, שוב יש עוד הרבה מה להרחיב בנושא. המקרה הבא, חולין ומשמשיהם פטורים מן הסוכה. עוד מי שפטור מסוכה, סיבה אחרת, חולים. למה חולים פטורים מן הסוכה? או בגלל שהם מצטערים, ולשון בסוכה זה יהיה להם קשה, ולכן הם פטורים. יש כאלה שאומרים, וזה מעניין, כי זה על פי התפיסה שבימיהם, שתשבו כאין תדור. אנחנו אמורים לשבת בסוכה, זה משהו שראינו קודם, צריכים לשבת בסוכה כמו שעושים בבית. עכשיו חולה, הרבה פעמים עוזב את הבית, ולא יושב בבית. Okay, אולי בבית חולים, אולי לא יודעת איפה, אבל הוא הולך למקום אחר, כן, okay, בימינו אולי זה לא בדיוק כך, בין אנשים חולים דווקא בבית שלהם. וכן okay, הם אומרים, יש כאלה שמסבירים שבגלל שחולה לא תמיד ישן בבית, בבית שלו, אז גם לא צריך לישון בסוכה. בואו נעבור למשמשיהם. אז למה משמשיהם? אז אם ניקח את התשווקים, כן, תדעו, הרבה אומרים, זה הסיבה. כי הם בדרך כלל ישנים אצל החולה ולא בבית שלהם, ולכן הם ישנים איפה שהחולה, כי צריכים שוב להמשיך לגור איך שגרים. אז אם גרים בבית, אז יוצאים לסוכה. אם גרים עם מישהו אחר, כאילו עם החולה, אז צריך להיות עם החולה. אוכלים בשורתים הרעי חוץ לסוכה זה קצת שונה, זה איזשהו פטור מהסוכה, אבל זה לא בדיוק, זה לא אותו סוג של בן אדם מסוים או קטגוריה מסוימת, מישהו עסוק במשהו. אלא זה איך אוכלים. אם אוכלים אכילת כאב, סעודה, זה צריך להאכיל בסוכה. אבל אם זה אכילת ארעי, זה גם אותו דבר כמו תישבו קן כן, תדורו. הרי כשאני בבית, אני אוכלת סעודות בבית, אבל אכילת ארעי אני אוכלת, כן, אני יוצא לאוטו, אולי לוקחת איזשהו BCT, כן, אנשים לא עושים את זה, אבל כן, אפשר. אכילת ארעי זה יכול לקרות בכל מקום. ולכן, אוכלים בשלטין ארעי חוץ לסוכה. עכשיו הגמרא מתחילה עם העוסק במצווה פטור מן המצווה, ולמדנו גם את הסוגיה הזאת בברכות, אז זו חזרה טובה. מנעני מילא, מנען לנו את ההלכה של העוסק במצווה פטור מן המצווה, או של ששלוחי מצווה פטורים מן המצווה. דתנו רבנן, מופיע בברייתא, בשבתך בביתך, בביתך לא עוסק במצווה. עוד מעט נראה איך הם הגיעו לכך וזה, אבל בעצם זה בא להגיד, מי שעוסק במצווה פטור מקריאת שמע, וגם כנראה ממצוות אחרות. ובלכתך בדרך, חתן. מי שהולך בדרך חיה בקריאת שמע, כמו מי שיושב בבית, כן? מי שיושב בבית לעומת מי שעוסק במצווה. מי שהולך בדרך, לעומת, בנפרד מחתן. חתן, חתן פטור מקריאת שמע, לעומת, שהוא טרוד במצווה בעצם. מה המצווה? בעילת מצווה, כאילו בעילת כלתו. אז אומרים, מכאן אמרו, הכנסת הבתולה פטור בעת אלמנה חיה, ונאמר בהמשך, זה בגלל שהוא טרוד הרבה יותר במצווה אם הוא כונס בתולה, אבל אם הוא מתחתן עם אמנה הוא לא כל כך טרוד כי היא כבר קיימה יחסים אז הוא לא כזה טרוד מהמעשה. מה המשמע? איך מגיעים מהפסוק הזה? שזה פרט לא עוסק במצווה, פרט לחתן. אמר אלפהונה, כדרך. הם דורשים את המילה בדרך, כי בעצם היה אפשר להיות כתוב בשבתך בביתך ובלכתך. לא צריך להיות כתוב ולכתך בדרך, לאנוכים לא בדרך. אז לכן הוא אומר, דרך זה מילה מיותרת, אם כן, בוא נדרוש. כי דרך, מה דרך רשות? אף כה רשות. כמו שדרך, הולכים בדרך לצורך רשות. אז כה רשות, כאילו כל דבר שעושים של רשות, זה כלול במלאכתך בדרך, בשלח וכבכו ולכן רק אם אתה עוסק ברשות, אתה חייב בקריאת שמע. אבל אם אתה עוסק, או את עסוקים במצווה, אז לא. למה הוא כהיידי במצווה עסוק? אז לכן זה בא להוציא מי שעסוק במצווה. אז עכשיו שואלים, מי לא עסקין את דקה הזו לדבר מצווה? וכמה רחמנה, לקחי, אבל רגע, מי שהולך בדרך למצווה הוא גם מלאכתך בדרך, ומי שיושב בבית ועושה מצווה הוא גם בשבתך בביתך. אז איך אפשר להגיד שהפסוק הזה לא מתייחס גם למי שעסוק במצווה? והפסוק אומר, כאילו, שצריך לקרוא. אז מה אומרים? אם כן, למכר בשבט ובלכת, אז היה צריך להיות כתוב בשבט בביתך ובלכת בדרך. כן, זה קצת מוזר לנו, אנחנו כל כך רגילים בשבתך בביתך, קשה לראות את הפסוק במילים האלו, אבל הם רוצים לדרוש ספציפית את ה"כה". מהי בשבתך ובלכתך? בלכת תידך ותמחייבת. הבלכת מצווה, פטירת. רק חייבים, אם זה בלכת, של עצמך. אבל אם זה בלכת של הקדוש ברוך הוא, של מצווה, אז פטורים, אוקיי? Okay? די פשוט. עכשיו הגמרא אומרת, אי הכי אפילו כונס את האלמנה נמי, הרי זה גם מצווה, פעילת מצווה של הקידושין, כאילו לסיים את המעשה קידושין בעצם, לעשות הביאה, גם זה מצווה. אז מה אומרים? הקודס את הפתולה הטרי, כונס אלמנה לא טרי. זה מה שאמרתי מקודם, זה לא עניין, כי... הוא לא, כשהוא עוסק במצווה אז אולי לא כן יהיה פטור, אבל יש לו את כל הלילה להגיד קריאת שמע, הוא לא עוסק במצווה כל הלילה. אז למה הוא פטור כל הלילה? כי הוא טרוד בחשיבה על המצווה כל הלילה. עכשיו, אם הוא כונס למנה, הוא לא טרוד, ולכן אין את הפטור. אז שואלים עכשיו, רגע, מי שטרוד, כל היחד דטריד, הכנה מדי פטור, אז מי שטרוד, פטור מפריקת שמע, כאילו, הם, הם חושבים שזה טרדה רק... בגלל התירדה, אז בואו נדבר על המקרה. אלא מעטה טבעה ספינתו בים, דה טריד. כן, בואו נגיד ששמעתי עכשיו שהספינה שלי, עם כל הסחורה שלי, או סתם הספינה שהיא משתמשת בסחורה, טבעה בים. מה, אז החינמי דה פטור? בטח אני טחודה עכשיו, אני אהיה פטורה מקריאת שמע. וחי תימר ואם תגידו כן, אני באמת פטורה מקריאת שמע, אז... האמר רבי אבא בר זבדא אמר רב, אבל חיה בכל המצוות האמורות בתורה. Okay, לפני שנמשיך, okay, פשוט כבר אני, אני אפסיק באמצע המשפט, אבל בעצם מה אומרים כאן? האבל חיה בכל המצוות בתורה. מי יותר טרוד ממי שאבל, כן, על אמא, על אבא, כן, מאוד טרוד. על בעל, על אישה, כן, מאוד טרוד. אז אם כן, מה, למה הוא חיה בכל המצוות? אז ברור שמי שטרוד לא פטור ממצוות. אז מה העניין של החתן הזה? נמשיך את המשפט ונחזור על זה בהמשך. חוץ מן התפילין, יש מצווה אחת, אנחנו היינו באמצע העניין של רבי אבו רזבדה בשם רב, לגבי אבל חייו בכל המצוות בתורה, חוץ מן התפילין, שהרי נאמר בהם פאר. דווקא תפילין זה פאר, ולכן אי אפשר לבוש תפילין. אנחנו ניכנס לגוף העניין עוד כמה דקות, אז נחכה עם כל ההלכה הזאת. אז מה הם עונים? זה לא מצווה להיות מוטרדת ממי שמת, הרי זה מצווה להיות טרוד, כאילו המצווה, הוא טרוד במצווה, כשהוא כונס את הבתולה יש מצווה להתחתן עם הבתולה, ולכן זה המצווה והוא טרוד במצווה. כן, זה גם מצווה עם מאמנה, אבל הוא לא טרוד במצווה עם מאמנה, אבל לקיים יחסים עם הבתולה, הוא טרוד מזה, ולכן הוא טרוד במצווה. צריך לא רק תרדה, גם תרדה במצווה. תרדה במצווה, כאילו זה נכון שצריכים לשבת שבעה, אבל זה לא מצווה להיות טרוד, זה פשוט משהו שבכל אופן קורה, אבל זה לא שחייבים. עכשיו, גמרא שואלת, העוסק במצווה פטור מן המצווה מהכן נפקא, מה לומדים את זה מבשפתך ואתך ולכתך בדרך? הרי מהתם נפקא לומדים את זה מבבריתא אחרת, אחרת מפסוק אחר, ובואו נראה. קח לנו קצת זמן עד שנגיע, דתניא. ויהיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם. היו אנשים במדבר שהיו טמאים כשהגיע פסח, כן, בשנה השנייה במדבר, הגיע פסח, והיו אנשים טמאים לנפש. אותם אנשים מי היו? מי הם היו? מי, כלומר, מי מת במדבר שהיו טמאים לנפש? נושאי ארונו של יוסף היו דברי רבי יוסי הגלילי. רבי יוסי הגלילי אומר, הם נשאו את הארון של יוסף, היו צריכים לקחת את הארון של יוסף איתם כשנשאו, הם נשאו את הארון והיו טמאים בגלל זה. רבי עקיבא אומר, מישאל והרצפן היו עוסקים בנדב ואביהו, הרי אנחנו עומדים עכשיו בי"א בניסן, באל"ף בניסן היה היום השמיני למילואים, ונדב ואביו מתו, מישאל והרצפן היו מטפלים במיטה שלהם, בגופות, והם היו טמאים לנפש אדם, ולא נטהרו בזמן, ולכן הם היו טמאים לנפש בערב פסח. רבי יצחק אומר, לא יכול להיות שתי האופציות האלה. אם נושאי ארונו של יוסף היו, כבר היו יכולים להיטהר. הרי היה מספיק זמן, למה? כי רק כשהם עברו ממקום למקום, רק כשהם נסעו, הם היו צריכים לקחת את הארון. עכשיו, מתי נסעו לפעם האחרונה? כן, הם הגיעו להר סיני והם היו עדיין שם. אז לא, לא נסעו עשרה חודשים, בטח היה להם זמן. עכשיו צריך להבין, לא הייתה פרה אדומה עד חנוכת המשכן, אבל זה היה באחד בניסן, יש מספיק זמן כדי להיטהר. ואם נשאל והרצפן היו, אותו דבר, היכולים היו להיטהר. כי הכל קרה באלף בניסן, בואו נגיד שאולי לקח יום אחד לעשות, להכין את הפרה האדומה ואת האפר, ימי חטאת. והם היו חולים לפני י"ד, אלא כנראה עוסקים במת מצווה היו, שחל שביעי שלהם להיות בערב פסח. הם כנראה עסקו במת מצווה, היה מישהו שמת ולא היה מישהו לטפל בו. ויצא בדיוק, כן, הם היו, היו צריכים למצוא מקרה שיצא בדיוק בור שהם היו טמאים עדיין בי"ד, שנאמר, ולא יכלו לעשות את הפסח, ולמה הוא אמר ספציפית חל שביעי שלהם בערב פסח? כתוב, ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא. מה זה אומר? ביום ההוא אין יכולים לעשות, הלא מחר יכולים לעשות. כן יכלו לעשות למחרת, ולכן כנראה נפל השביעי שלהם צבור בערב פסח. אז לכן, משם אפשר ללמוד שעוסק במצווה פתאום מן המצווה, אז למה לא? אז הגמרא אומרת, צריכה. באמת צריכה אם את שניהם. למה? די אשמין הטעה משום דלעמת החיוב ודפסח. שם, עם, ה, עם המת מצווה, הרי כשהגיעה המצווה של המת מצווה, הוא ידע שאם הוא יתעמל למת מצווה, הרי לא יוכל לעשות את הפסח. זאת אומרת, העוסק במצווה פטור מן המצווה. אבל המצווה של חיוב פסח עוד לא הגיע, אבל האחד, דמאטה זמן קריאת שמע, אמה לא. אולי נגיד שהוא לא פטור מן המצווה אם שניהם עומדים בפניו באותו זמן? כאילו זה היה, הוא צריך לבחור, שאני אעשה את המצווה עכשיו, ואז אני אדע שאני לא אוכל לקיים את זה בהמשך. זה משהו אחר. אוקיי, okay, ולכן הם הלא, לכן צריכת. ויש מי ננהחה משובדליקה כרת. אם היו אומרים רק בקריאת שמע, היו אומרים זה בגלל שאין כרת. אבל האטמדיקה כרת, הרי מי שלא עושה קרבן פסח, הרי יש חיות כרת. ולכן הם הלא, אולי נגיד, עוסק במצווה לא פטור מן המצווה במקרה הזה, לכן צריכה, צריכים את שניהם. עכשיו הפתחתי לכם שנחזור לעניין התפילין. אז גופה, אמר רבי אבא ברזבתא אמרה, עבר חייב בכל המצוות האמורות בתורה, חוץ מטבילין שהרי נאמר בהם פאר, איך אנחנו יודעים? מדעם עלי רחמנא ליחזקאל, יחזקאל היה צריך שאשתו מתה והוא לא היה מותר להתאבל. ולכן אנחנו לומדים כל מיני דברים לגבי האבילות, דווקא מהדבר, מהפסוקים האלו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, פארך חבוש עליך. אתה חייב ללבוש את הפאר. מה זה הפאר? התפילין. מכאן אנחנו לומדים שעבר לא לובש את התפילין. ואת יודעת, מחייבת, אבל כולי אמר פטירי, כולם פטורים. עכשיו, זה לא אומר שלא לרשים טפילין כל השבוע, עכשיו הגמרא מצמצמת, והנה מילי ביום ראשון. תכתיב, וזה פסוק מעמוס, שכתוב, והפכתי חגיכם לעבר, וכל שיריכם לקינה, והעליתי על כל מותניים סף, ועל כל ראש כוחה, ושמתיה כעבר יחיד, כעבל יחיד, ואחריתה כי יאמר. מה זה אחריתה כי יאמר? שהיום הראשון הוא הכי קשה. ולכן דווקא ביום הראשון לא לובשים תפילין, בהלכה זה תלוי מתי יוצא היום הראשון. כאילו, אונן לא עושה מצווה בכלל. אז בואו נגיד שמת לא מת, הוא במצב של אונן, כאילו הבן אדם, הוא לא לובש תפילין, ואז עושים את הקבורה באותו היום, אז אם עושים את הקבורה באותו היום, הוא לא לובש תפילין באותו יום. אבל אם עושים את הקבורה למחרת, זה כבר לא היום מר של המוות, ואם כן, אחרי שמסיימים את הלוויה, אז כן עושים את ה... כן עושים את ה... שמים תפילין אחרי, כשהוא חוזר הביתה הוא כן שם תפילין. Okay? אז זה רק אם זה יוצא ביום ש... של המוות. אז עכשיו אומרים, או שהקבוע... כן, לא, ביום של המוות בעצם. ואז אמר רבי אבא ברזבתא אמר רב, אבל חייב בסוכה. עכשיו מדברים על האבל בחיוב סוכה. הוא גם חייב בסוכה. הגמרא אומרת פשיטא, מה הוא חייב בכל המצוות. ברור שהוא גם חייב בסוכה. אז מה עודתם, הוי אמר רבי אבא בר זבדא, אמר רב מצטער פטור מן הסוכה? היינם, מי מצטער הוא? הרי אמרו בשם רב, כאילו רבי אבא בר זבדא אמר, שמי שמצטער פטור מן הסוכה. אז אם מי שמצטער, הרי מי מצטער יותר מאבל, הוא באמת מצטער. אז מה אומרים לו? כמה כמשמעלן, הנמי צערה דמימילה, ולכן זה בא להגיד, אולי היינו חושבים שהוא פטור בגלל שהוא מצטער, אבל לא, המצטער שפטור מסוכה זה צערה דמימילה, זה צער צער שבא מהסוכה עצמה, שיש הרבה זבובים בפנים, או חם מדי בפנים, או משהו כזה. אבל הכאילו דקה מצטער נפשי, ולכן היא באה אליי תובי דעת, הרי הוא גורם לצער של עצמו. לא בדיוק הוא, אבל המצב, אבל לא הסוכה. ולכן הוא צריך לעשות יישוב דעת בראש ולשבת בסוכה. אוקיי? אין לו את הפטור הזה. עוד הלכה. אמר רבי אבא ברזב דם הרב, שהוא גם אמר בשם רב, חתן והשושבנים וכל בני החופה פטורים מן הסוכה כל שבעה. למה? זה נשמע קצת מוזר. מאיתה הם משום דבעי למכתו ולכלו, ב... ושום דבעי למכתו. הם חייבים לשמוח. יש כזה עניין, אנחנו נאמר קצת על המנהגים שלהם. הם היו יושבים במה שנקרא בגמרא חופה, אוקיי? Okay? הם יושבים בבית חתנים כזה, כל השבוע, גם החתונה, גם... כל שבעת ימי המשתה, היו בעצם אוכלים בתוך החופה. אוקיי? Okay? אז אומרים, בגלל שהם צריכים לשמוח, אז הם צריכים להיות בחופה ולא בסוכה. אז אומרים, למה לא עושים ולכתו בסוכה ולכתו בסוכה? למה הם לא אוכלים בסוכה ושמחים בסוכה? אין שמחה, אלא בחופה. כי השמחה באמת נמצא בחופה. רק עושים כן, אנחנו כבר לא, אין לנו את הדבר הזה. אבל הם אומרים שהשמחה היא רק בחופה. אז אומרים, בסדר, אז לכלו בסוכה. ולכתו בחופה, אז תעשו את האכילה בסוכה ואת השמחה בחופה. המזמן אומרים, כן, אנחנו יהודים, אין שמחה אלא במקום סעודה, אין כזה דבר של שמחה בלי אוכל. ולכן, ברור שהשמחה והאוכל צריך להיות באותו מקום, ולכן הכל בחופה ופטורים מן הסוכה. ולעבדו חופה בסוכה, למה לא תעשו את החופה בתוך הסוכה? זה הכי פשוט, כן? תעשו את החתונה בסוכה וגם כל הסעודות וכולי, פותר את הבעיה. אז אביי אומר, אמר משום ייחוד. סם מוסר, רש"י אומר, מה זה ייחוד? רש"י מסביר שבעצם היו עושים, דה סוכה היו עושים בגגותיהן. ואין דרך ביאה ויציאה שם לרבים, תמיד, מפני התורה, הרי, הרי בגלל שעשו את הסוכות בגג, הרבה אנשים לא נכנסו ויצאו משם. ושמא ירד, ירד החתן לעשות ספחיו, יתייחד אחר עם הקלה, אנחנו מודאגים, שתהיה ייחוד של מישהו הם, מהחברה של החתן, עם הכלה, וזה אנחנו רוצים למנוע מצב כזה, ולכן לא עושים חופה וכל שבעת ימי המשתה בסוכה. רבא אמר משום צער חתן. זה מעניין מה זה צער חתן, אז רש"י אומר שהמקום צער הוא פתוח, שאין לה אלא שלוש דפנות, הוא בוש לשחק עם כלתו. הוא לא רוצה לשחק איתה, אוקיי? כאן נשמע, כי כל בני החופה יחד איתו, אז אני מניחה שיש איזשהו... צניעות מסוימת שהוא רוצה כלפי חוץ. כאילו, מה שהוא מוכן לעשות עם כלתו, עם הרבה אנשים, כאילו, אנשים שקרובים אליו, הוא מוכן, אבל אנשים שלא קרובים אליו, הוא לא רוצה שיראו, ורש"י אומר, בגלל שלרוב הסוכות, גם לומדים משהו על ימיהם, עם שלוש שפנות ולא ארבע, אז בעצם אנשים היו מסתכלים לתוך הסוכה, ולא נוח לו עם זה. אין אפשר להבין את זה אם חושבים על, על קהילה ש... בדרך כלל גברים לא עם נשים, אז אולי גם לא נוח לו לא שהוא יושב עם אשתו וקצת זה. אוקיי, okay. זו אפשרות אחת. יש אחרים שאומרים, וזה דווקא מאוד רלוונטי, כי... ואז יש דווקא על רש"י, יש כאלה שאומרים בימינו שיש כבר ארבע דפנל בסוכה, זה לא עניין רלוונטי. יש תיאות שונות שמסבירים, צר חתן זה דווקא מאוד רלוונטי לענייננו, אם חייבים לעשות את החופה, את החופה בתוך הסוכה, הרי... וגם שבעת ימי המשתה, הרי זה בלאגן, כי אין סוכות גדולות, והוא רוצה להזמין הרבה אנשים, זה צער על החתן שהוא לא יוכל להזמין המון אנשים. מכירים, אצל מי שיוצא איזושהי שמחה במצווה, ברית מילה וכאלה, בשמחת בת, בסוכות, כן, זה בלאגן בעצם, כי קשה למצוא סוכות. אז אוקיי. יש גם אפשרויות אחרות, אני אשאיר את זה עם אלה. אוקיי, עכשיו, אמר רבי זרע, אנא אחלי בסוכה ואחד יהיה בחופה. אה, סליחה, אני דילגתי. מהי <מח> ביניהו? מה ההבדל ביניהם? אנחנו שש שורות מלמטה. איכא ביניהו דשכי אין שי דנפקה ואיילה להטן. יהיה נפקה מינה ביניהם, אם יש סוכה, שהרבה אנשים נכנסים ויוצאים, אז אין בעיה של ייחוד. אבל עדיין יש בעיה של צער החתן. למען דאמר משום ייחוד, לכא. כאילו, אין בעיה של ייחוד. למען דאמר משום צער החתן, איכא, יש בעיה. אמר רבי הביזר, אנא אחלי בסוכה ואחדי בחופה. אני הצלחתי לאכול בסוכה ולשמוח בחופה, והצלחתי לעשות את הכל, אין בעיה ואפילו רואים שיש ו׳, כאן אני לא בדקתי על ההלכה, אבל בדרך כלל האות אומר שכך פוסקים. כן, ויש ויכוח, אני זוכרת, ראיתי שיש ויכוח אם הוא אומר שאני לה, אני יכול לעשות, אבל לא שכולם חייבים, או אם הוא מתכוון בעצם שכאילו די עם זה, הרי אפשר לעשות גם וגם. וכל שכן, ואז הוא אומר, הוא מוסיף, וכל שכן, יחד יליביי, דקאבי נטרתי, הרי הייתי ממש שמח כי יכולתי לקיים גם זה וגם זה. Okay, וזה, כן, זה אולי מזכיר לנו את עניין העוסק במצווה פטור מן המצווה. שכשאפשר לעשות את הכל, הרי מה, זה לא עדיף? אוקיי? Okay, וזה יותר דומה לפירוש התוספות. טוב, עם זה נסיים את הנושא המעניין שלנו, של היום, ונמשיך מחר עם עוד ברייתא בנושא החתן והשושפנין וכולי, ונמשיך הלאה. שיהיה יום טוב לכולם, ונתראה מחר.